השר מופז, אולי התייחסות? הממשלה הזאת צריכה לעשות כל מאמץ לשחרר את גלעד שליט, אחרת אנחנו לצערי הרב עלולים מאוד להתרחק מיום השחרור שלו. כמו עוד מדינות בעולם, אבל זה נכון גם לגבינו. אין ספק שאנחנו מאמינים שהיא חיונית למדינת ישראל בכלל. קיים 40 שנה וההשקעות הרבות של ממשלת ישראל באזור הצפון על פי המחסור ולא על פי מה שצריך לתקן ועל פי מה שהושג. We are demanding him to before they are going out of the office, before Prime Minister Olmert steps down of his office, to free Gilad, to rescue Gilad from this horrible activity, and to set him free.